שתיתן את הטלפון שלך אליו כדי שתוכל לעשות שיתופים אתם מאזינים לתוכנית, סקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר. מה העניינים, שקד? בוקר טוב. בוקר אור, מה שלומך? אני חושב שאם נראה את הפנים שלך זה יהיה יותר טוב. מה אתה אומר נעשה ככה? רצוי. רצוי. יאללה, פגז. כן, זה גם מיקרופון גדול. טוב, אז יש איתנו היום את שקד, מבריין דיגיטל, ואני מאוד מאוד אוהב לעבוד עם מומחים. אני לא לומד על עצמי בתור מומחה אינסטגרם, ולכן כששקד ככה, ראיתי את מה שנקרא את המומחיות שלו, <coughs> כנראה שאנחנו נחזיק את המיקרופון היום בשידור ככה, כשראיתי את המומחיות של שקד בשידור שלו, אז אמרתי, אוקיי, אני חייב להזמין אותך לשידור. אז שקד, בוא רגע תציג את עצמך למען הצופים שעדיין לא מכירים אותך. מהמם. קודם כל קוראים לי שקד, מברין שיווק דיגיטלי. אני עושה שיווק דיגיטלי כבר שש שנים. פייסבוק, אינסטגרם, גוגל ויוטיוב זה המומחיות שלנו. קידום ממומן, מערכי שיווק מורכבים למגוון רחב של עסקים. בעיקר ממומן דרך אגב. כמובן שאנחנו מן הסתם יודעים כל מה שצריך באורגני, דפי נחיתה באתרים, כל מה שנלווה לקידום ממומן שחייב לדעת את הדברים האלה. אנחנו יודעים את זה ברוך השם בצורה מדהימה. בדגש על תוצאות. טוב, אז היום אנחנו הולכים לחפור לך קצת בראש, כי בסקסס על הבוקר אנחנו לא פה לפרסם אף אחד, אנחנו פה לתת המון המון ערך. אנשים גם יוכלו לשאול שאלות אם הם רוצים תוך כדי השידור, כי המטרה שלנו זה באמת לתת להם כמה שיותר נתונים. ואני רוצה לשאול אותך, תגיד, אינסטגרם... לא מה שפעם היה, אתה יודע, פייסבוק, לקח את הצעירים. נכון. מפייסבוק, מ... סליחה, אינסטגרם, לקחה את הצעירים מפייסבוק. נכון. ועכשיו בא טיקטוק, אז אתה חושב שטיקטוק הולך לקחת את הצעירים מהאינסטגרם? א', כל כן, כאילו, טיקטוק עכשיו ספציפית זה הדבר הכי חם שיש, במיוחד לצעירים, כי זו פלטפורמה שהיא מאוד מאוד... יש אה, בה יותר מדי פיצ'רים. אז מן הסתם, אנשים יותר צעירים שיש להם יותר טיפת טאץ' לטכנולוגיה, אז הם מעדיפים את הטיקטוק, זה יותר מגרה אותם מבחינת היצירתיות שלהם. אז אני כן חושב שלאט לאט הצעירים יעברו, אבל אני גם חושב שלאט לאט אנשים שהם היו רגילים להיות מבוגרים, כמו שהם היום רגילים, יש הרבה מבוגרים דרך כלל באינסטגרם, לאט לאט גם עם הזמן, לא במיוחד שבשנה הקרובה, אבל לאט לאט גם מבוגרים יעברו לשם וזו תהיה פלטפורמה מאוד חזקה לפרסום לעסקים מבחינת ממומן. אז תגיד, לאינסטגרם עדיין מבחינתך שווה להשקיע בה? כאילו זה... שווה פלט... ברמות. כן? כן. אני יכול להגיד לך שהרבה עסקים שמגיעים אלינו, אני אתן לך דוגמה ממש okay. דוגמה חיה. דוגמאות אני אוהב. כן. Okay. כי אז I... זה הכי אמיתי שיש. זהו, בדיוק. אז אני, יש לנו חברת שיפוצים שהיא אמרה לנו שהיא לא רוצה לפרסם בשום פנים ואופן באינסטגרם. חברת באינסט... שיפוצים? כן. Okay. חברת okay. שיפוצים, היא אמרה שהיא לא רוצה לשווק באינסטגרם, כי היא חושבת ש... שזה uh... לילדים. שזה לילדים. מ... קהל של 45 פלוס מן הסתם שכנענו אותם שכן כדאי עוד שניה נגיד לך למה. ואני יכול להגיד לך שבאמת הלידים היו הרבה יותר יקרים מבח... מבחינת העלות שלהם. Mm -hmm. באינסטגרם, אבל בסופו של דבר הסגירה, רוב הסגירות הגיעו דווקא מהאינסטגרם. אז זהו, זה מה שאנשים לא מבינים, שזה לא משנה בעצם העלות של הליד, מעניין היחס המרע. היחס המרע זה מה ש... אתה יכול טיפה אני... להסביר על זה, כי לי ולך זה מאוד ברור. כן. אוקיי? Okay. Um, קודם כל... אם עכשיו, לצורך העניין, אני אקבל, אה, ניתן דוגמה, כי זה הכי פשוט להבין ככה, אם, אם אנחנו נ, אה, נקבל ליד ב-100 שקל לליד, אה, ונקבל עשרה לידים סך הכל, אבל בסופו של דבר אנחנו נסגור ליד אחד מתוך העשרה, זה אומר שבסופו של דבר, עלות לסגירה יצא לנו על אלף שקל. נכון. עכשיו, אם אנחנו עכשיו ניקח ליד אחד ב-300 שקל, נקבל רק שתי לידים, אבל ליד עלה לי 300 שקל, שזה פי שלוש יותר בעלות של הליד. זה אומר שהוצאתי 600 שקל, סגרתי אחד מתוך השתיים, זה הרבה יותר משתלם. עדיין יותר זול. עדיין יותר זול, גם פחותי ראש. אז זהו, כברוש. אנשים כל הזמן מודדים את הדבר הלא נכון, הם בכלל מודדים כמה לידים כמה ומה העלות לליד, בידיום. במקום למדוד את היחסי המרה, ולפעמים בידיום. היחס המרה, נגיד מאינסטגרם, פתאום יכול להיות הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב, וגם משהו שהרבה אנשים לוקחים בחשבון, באינסטגרם, מה שיפה. תחשוב שעכשיו אנשים בני 45-50 הם טיפה יותר איטיים באינסטגרם. עכשיו, כשאתה משווק לאינסטגרם, אתה אומר לו, אני רוצה שתקפיץ את המודעות באינסטגרם לאנשים בני 45 פלוס. אה, אוקיי. אז ו... זה משהו שאולי אנשים לא יודעים, שבעצם אתה יכול לטרגט גם לפי גיל... כן. באינסטגרם, בדיוק כמו שאתה יכול לעשות את זה בפייסבוק. בדיוק. תשמע, דיוק. מה שלך ולי מובן מאליו, אולי כדאי שתרחיב. כן. אז... אז ספר אולי על איזה פילוחים באמת אפשר לעשות... ווא, אה... טוב, קודם כל אפשר לעשות מלא דברים. אפשר לק... לפלח גם, לצורך העניין, בתוך קהילה של אנשים שהם <laughs> בני 40... אפשר לעשות אוהב גילאים, סליחה. אפשר לעשות פילוחים של פידים, סטורי, עמודה שמאלית, יש מיליון ואחת... מה וחת... זאת אומרת עמודה שמאלית? כאילו, יש... יש... בוא נגיד את זה ככה, למעלה מ... 15-16 מיקומים שאתה יכול אה, לגרום למודעה שלך לקפוץ, ומתי שאתה עושה אופטימיזציה ומשפר את הקמפיין, אתה יכול לדעת בדיוק מאיפה הגיע הליד הכי איכותי, בדיוק mm -hmm. את המיקום הספציפי שהליד הגיע ממנו. מדהים. כן. תגיד, מה עובד יותר בפרסום באינסטגרם, הסרטונים או התמונות? וואו, זה מה זה משתנה? כן, אני יכול להגיד לך תני ש... אז תן לי דוגמאות נגיד לפי תחומים. אני אתן לך דוגמה, נגיד עכשיו עשינו אה, אה, למאמנת כושר. אוקיי. אה, אני יכול להגיד לך שהתמונה שם עובדה... סביר, דווקא הסרטון שלה מאמנת לא עבד טוב, שזה אמור להיות אותנטי ומושך, אבל שעשינו איזשהו קולאז' כזה, שזה כאילו תמונה סטטית, אבל שיש בפנים אה, כמו ארבע סרטונים שזזים, מראה, מראה ארבע מתאמנים, כאילו זה, זה סוג של סרטון אבל כאילו ארוך כזה, שהוא חצי סטטי, חצי תנועתי, אבל בצורה מדהימה. מה זאת אומרת סרטון חצי סטטי, חצי תנועתי? כאילו, אני לקח ממש תמונה שהיא סטטית, עם איזושהי כותרת מעל על הערך מוסף שלה. ולקחנו ארבעה סרטונים של המתאמנות, שממש רואים כאילו בדיוק מה היא עושה עם ארבע מתאמנות שונות, שממש באותה תמונה, כאילו ארבע סרטונים, האינגייג'מנט שזה זה היה מטורף. אולי, תשמע, אולי הסיבה שזה עבד, אני ככה תמיד חושב כיועץ, כי אני חושב שעשית פה משהו שהוא קצת שונה. כן. אני חושב שמשהו שונה תופס את העין. וואו, ממש. נכון? כן, תגיד, וגם. תגיד, זה מה שבעצם מבדיל אייג'נסי, סוכנות פרסום אחת משנייה, כי אני רואה מלא סוכנויות שמה שהן ע אני אגיד בוקר טוב לרותי, לאריה, לטל, לויטלי, לכולם. ועוד רגע, אריה כבר יש לו שאלה, מה, מה כדאי לעשות בענף הצעצועים, אבל אני אשמח שתרחיב איזה צעצועים, מה צעצועים, למי פונה, בדיוק, איזה סוג של צעצועים. וגם אתם יכולים לשאול אותנו שאלות בשידור, אנחנו בשידור חי בשבילכם, זה גם הפודקאסט של סקסס על הבוקר, והיום שקד הולך לתת לכם את כל הטריקים שאתם רוצים לדעת על איך לקדם נכון באינסטגרם. אז... אני רוצה להתמיד זה מעניין. מה, צעצועים, צעצועים, צעצועים זה, זה מעניין? מעניין אז תן לנו okay. קצת על צעצועים. מה היית עושה עם צעצועים? היית לוקח עכשיו wow. את אריה מרגלית בתור לקוח ומקדם אותו. A מה היית ממליץ לו לעשות? דבר ראשון, טעות ענקית של הרבה חנות צעצועים, זה שהם לוקחים את כל הצעצועים שיש להם, בדרך כלל יש להם מאות צעצועים. יש בודדים שיש להם עשרות, אבל גם אז, עדיף לקחת נישה אחת ספציפית או שתיים גג, ולהתמקד רק בהם ולנסות למכור אותם. מה, לפתוח עמוד אינסטגרם לחנות, או עמוד לנישה? נ קח נישה אחת של צעצועים לצורך העניין, אם זה לתינוקות בגילאים שלוש עד חמש, ותעשה איזשהו אה, קמפיין שהמטרה שלו להבין איזה מוצרים הכי יפים לך לצורך העניין, קמפיין קרוסלה, להבין מה, אה, לתת לפייסבוק... עצור, שקד. אני כן? ואתה אנשים טכנולוגיים, אוקיי. אני לא בטוח שהרי יודע מה זה קמפיין קרוסלה, בוא תסביר רגע מה זה קמפיין קרוסלה. אוקיי. קמפיין קרוסלה זה קמפיין שאתה יכול להעלות כמה וכמה מוצרים לפוסט אחד. הפוסט הזה, מה הוא עושה? הוא מקפיץ את המודעה לבן אדם שמתעניין בצעצועים או שהוא בקהל היעד שלך, ואתה יכול ממש, והבן אדם מתחיל לגלול ולעבור על המוצממה שרואה את הפוסט, והוא ממש יכול לגלול ולעבור על המוצרים. אין, זה קמפיין שרץ גם בפייסבוק וגם באינסטגרם, כן. או רק באינסטגרם? גם בפייסבוק וגם באינסטגרם, זה נראה טיפה שונה בכל אחת מהפלטפורמות, מה אבל הוא ממש יכול לבוא ולראות את ה... גם זה לא משנה איזה פייסבוק או אינסטגרם, ממש לבוא ולגלול ימינה שמא� ואז אתה, עם הזמן, אתה יכול להוציא משם נתונים של איזה מוצר הכי נצפה לך. וואו. זאת אומרת, מה שאתה אומר, זאת אומרת, עשו קמפיין קרוסלה, לא רק בשביל הקרוסלה בשביל ולגלול, עצמת. כי בסוף אתה רואה איזה מוצר הוא הכי מעניין. ואם בדיוק. לקחת לדוגמה, אה, אני מדובב אותך ברשותך. בטח, אה, חופשי. אני לוקח עכשיו את החמישה מוצרים לגילאי שלוש עד חמש, רואה מה עבד הכי טוב, אני רואה הדובי שמשך הכי הרבה תשומת לב, ואז אני אעשה קמפיין רק על הדובי הזה. בדיוק. מדהים. ואז אתה עושה יותר מזה אתה הבנת מה המוצר שעובד לך, עכשיו תיצור דו... כמה קריאיטיבי, מה זה קריאיטיב? זה תמונה, סרטון ערוך, כל מיני ורצות של, של דברים שיווקיים, כדי באמת לדעת לבוא ו... אוקיי, אתה יודע מה הדובי, שהדובי זה המוצר הכי רווחי, אבל בוא עכשיו תבין, תוזיל עוד תעלויות, תבין איזה תמונה ספציפית תמשוך את הבן אדם הכי נכון, כדי שזה המראה תהיה הכי זולה והכי איכותית. מתי אתה מפסיק לפרסם את הדובי? כאילו, באיזה שלב אתה בתור המפרסם שלו, הרי בטח פרסמת את הד אנחנו קובעים בדרך כלל איזשהו מחיר סף מסוים לפר מוצר. מדהים. זה הפלאג נאמבר שמי שעוקב בשיעורים היומיים, ומי שלא, אז תצטרפו, כאן למעלה יש מעליי להצטרפות לשיעור היומי 0522-659-651, להצטרף לשיעורים היומיים. הפלאג נאמבר שאני מדבר עליו זה בעצם, אתה אומר, אוקיי, כל עוד המחיר ביד שאני נותן הוא נמוך ממחיר X, ההצעה שאני נותן, כל עוד קליק עולה לי פחות, סתם אני אומר, משישה שקלים, שווה לי להמשיך. ביום בדיוק. שזה עולה, כבר לא שווה למכור את הדובי, כי זה לא בדיוק. כלכלי. בדיוק. בדרך כלל אנחנו נותנים איזה יום-יומיים, כי לפעמים פתאום זה יורד, אבל okay. אנחנו okay. רואים שזה קצת יומיים-שלוש עובר את הדבר הזה, טק, מעיפה את המוצר. ואז אתה אומר לדובי זהו. הבא, מה שנקרא. אוקיי. Okay. Okay. מה עובד עכשיו הכי חזק? איזה, איזה טרנדים אתה רואה באינסטגרם שעובד הכי חזק? וואה. קודם כל רילס. אני א� <laughs> קודם כל רילס, אנחנו רילס, עכשיו, מה זה לאחרונה, לפני כמה חודשים, נכנס פיצ'ר שבעצם... נועד כחול... להתחרות בטיקטוק בדיוק, נועד לי, בדיוק, הם ניסו סוג של להעתיק את הטיקטוק ומה שהם עשו, הם בעצם גרמו, כי הם רוצים לעודד אנשים להעלות את הרילס, הם הורידו, גרמו לאנשים בסטורי פתאום... חתכו להם את החשיפה, אנשים mm. התחילו mm. להגיד מה זה, מה קורה פה, והם דחפים את, ה, את, ה, את הרילס. תייצרו תוכן. תייצרו תוכן לרילס. זו המטרה של אינסטגרם, כי הם רוצים לעודד את הפיצ'ר הזה כדי להיכנס בטיקטוק, מה שנקרא. אם טל ניסני פה, היא חזקה מאוד בטיקטוק, היא מעלה הרבה מאוד סרטונים, okay. היית ממליץ לה את אותם סרטונים שהיא מעלה בטיקטוק לעלות גם ברילס? חייב. הם עובדים כן. באותו בא פורמט. זה הא... לא מפריע לחשיפה? זה לא מפריע, כי זה שתי פלטפורמות שונות. Uh, טיק טוק, יש להם אינטרס לדחוף, לדחוף אותה אצלם, ואינסטגרם יש להם, יש להם את האינטרס המנוגד. הם ייצרו אפילו מלחמה ביניהם, זה מעולה. זאת אומרת, אתה אומר, קח את התוכן, שכפל אותו, תעשה גם, גם וגם, הכל בסדר, בטח, תרביץ. בטח, מעולה, מעולה. יפה. איזה עוד דברים אתה ממליץ לעשות ולא לעשות באינסטגרם? אפילו דברים באורגני, דברים שראית שעבד לקוחות, שהיה איזו הצלחה מיוחדת. Uh, תראה, מבחינת, מבחינת האורגני, אני, אני יכול להגיד לך את זה על בסיס, דברים, על בסיס יותר קידום במומן, כי זו אני יכול להגיד לך שסרטונים, זה, זה קצת משהו שפשוט מטורף היה לראות את זה. לקחנו סרטון שהוא של, של... אני אתן את זה לאנשים אומרים שאין לנו מספיק כסף בשביל לבוא ולייצר תוכן טוב. אז אני יכול להגיד לכם שיש סטודיוס מאוד כאלה שאנחנו משווקים, ויש סרטון אחד, שזה פשוט, אני ראיתי את זה לפני כמה ימים, זה פשוט הייתי בהלם. יש, יש לה סרטון של 20,000 שקל, 40,000 שקל, ויש לה סרטון שהיא עשתה מאייפון, וגם בזווית כשהיא יצאה קצת מפוקסל. אבל בגלל האותנטיות, זה היה סתרון של 30 שניות של קלה. באיזה תחום? של השמאלות קלה. אוקיי. אז היא עשתה סיבוב של השמלה, והיא סתם כאילו עשתה, אה, אה, באייפון יש אופציה לעשות סלואו מושן. היא עשתה סלואו מושן, וזה קצת היה נוצץ, והרבה אנשים אמרו לנו לא לעלות על זה, וגם המעצבת אמרה שזה נראה קצת מפוקסל. ובגלל שמהניסיון שאנחנו עובדים קצת, אנחנו יודעים לאתר קריאיטים שימשכו את העין, אמרנו לה שללדתנו זה יתפוס. כל הלידים שלה, יש לה איזה 15-16 ודווקא זה, מתוך כל הקריאיטיבים, הביא לתארכי הרבה לידים. אתה יודע, אנשים הם מאוד ביקורתיים, ומנסים לנחש, והם לא מבינים שלהבדיל מפעם שהיית צריך לשלם הרבה מאוד uh, כסף בשביל להעלות מודעה בשבעה ימים, וזה חד פעמי, וזה הודפס, וזה נגמר, אתה יכול להעלות <קמפיין>, קמפיין, להריץ אותו קצת, ואז להחליט אם זה עובד או לא, וכמו שאתה אומר, אתה מריץ 17 קריאיטיבים שונים. אני יודע כבר day one. ואז אתה יודע. כן. כמה זמן אתה נותן לסרטון לרוץ, או לחומר פרסומי לרוץ, או כמה כסף אתה משקיע עד שאתה מחליט אם זה עובד או לא עובד? בדרך כלל אנחנו עושים, כמו שאמרנו קודם, אנחנו עושים איזשהו מספר, יש לנו את טבלת אקסל שאנחנו בדרך כלל כל נכנס, אז אנחנו ממש יודעים לקבוע מספר מסוים שאנחנו מוכנים לשלם על פר קמפיין או סדרת מודעות, או פר ליד או פר המרה, תלוי איזה, אם זה רכישה, מוצר שירות, תלוי מה זה. אנחנו קובעים את זה, וככה אנחנו בעצם יודעים באמת לדעת מתי להפסיק או לא להפסיק. אבל לצורך העניין, אני מעלה עכשיו סרטון, בסדר? אני, יש לי כמה סרטונים באוויר, אבל אני אשקיע 100 שקלים, 200 שקלים, אתה אומר לי, ליד פחות מ-300 שקל, אם אתה לא משקיע, אתה לא באמת תדע. אני יודע שיש דבר כזה שלוקח, כמו שאמרת, לוקח לפעמים יש עליות וירידות. נכון. לפעמים גם קמפיין, אתה מוציא אותו ביומיים הראשונים, הוא עושה ממש טוב, הוא עושה ממש לא טוב. מה מבחינתך הזמן זהב לתת לסרטון את הצ'אנס שלו? א', כול, זה תלוי בתקציבים. עם תקציבים של 2,500, 3,000 שקל בחודש ומעלה, שבוע. שבוע? לא שבוע, משבוע, לתת... לא יותר משבוע. באיזה תקציב? ב-70-80 באלפי... 2000 שקל ליום. אתה אומר, קח סרטון לפני שאתה פוסל, או תמונה, לפני שאתה פוסל אותו, mm -hmm. כי אני רואה אנשים מעלים פוסט, יום למחר אתם אומרים, אה, זה לא עבד, מורידים. על הפנים, על הפנים. על הפנים, כי אתה, יש, יש הרבה דברים, מתי ב... שאתה, שאתה מלא סרטון, אתה מעלה אותו בדרך כלל כמה סוגי מלל, זה לא מנגמר בזה, כמה סוגי רגע, כותרות. רגע, זה לא מובן מאליו, שנייה. Okay. זה טיפ של מקצוען, תקשיבו לשקד. הוא אומר, לקחתם עכשיו סרטון, אל תעלו אותו אחד. קחו את אותו סרטון, שכפלו, תרשמו תכנים שונים. בדיוק. ואז תריצו, למה? כי בעצם זה נקרא בשפה המקצועית A-B testing אתם oh. רוצים לדעת אם זה עובד או לא עובד. אתה מאוד טכנולוגי, yeah. ואתה יודע, שקד הוא מקצוען בתחום, אני הפרשן. פרשן <laughs> לענייני אינסטגרם, uh, <Instagram, laughs> ואני יכול להגיד לכם שאתם חייבים להריץ כמה פעמים את הבדיקות האלה בשביל לדעת בסוף מה עובד ומה לא עובד. אז <laughs> אתה אומר, תעלו כמה ורסיות, ואז כמה זמן לתת לזה לרוץ. <laughs> אנחנו נותנים לזה בדרך כלל שבוע, בתקציבים של 2,500-3,000. דרך אגב, אנחנו עובדים גם בתקציבים טיפה יותר נמוכים, או הרבה יותר גבוהים, אבל אני יכול להגיד לכם שמספר אצבע שהיום, פעם זה היית יכול ב-1,000 שקל היום הם מקשים, ממש מקשים על המשווקים, וגם אם אתה מומחה, 2,500-3,000 שקל בחודש בעינינו, זה המינימום להיכנס לשיווק ומומן, כדי באמת להצליח להבין מה עובד לעסק שלכם, ובאמת שיהיה כאילו, תוצאות איכותיות ולאורך זמן. לא שיהיה איזשהו משהו קטן שעובד לשנייה, ואז עוד פעם צריך לבדוק עוד פעם אם זה עובד או לא עובד. קרה לך פעם הודעה שהעלית, והשינוי, לא בתמונה ולא בסרטון דווקא בקופי, בקופי רייטינג, במלל עשתה שינוי דרמטי. וואו. וואו, ממש. תן לי דוגמה. הייתי לך דוגמה, יש לנו... זה, זה דוגמה כאילו לחברות דווקא גדולות, שזה הכי הכי מעניין. יש לנו חברה שאנחנו מלווים שנקראת גימל אוליין נחזקות, הם עושים ניהול מבנים. עכשיו, ניהול מבנים זה משהו שנורא שטחי. שמע, הכי כאילו לא מתאים ל להיות כן, לקוח שלכם. כן, כאילו ניהול מבנים, משהו נורא by the book. למעשה התחלנו איתם בגוגל, הלידים של, הכמות לידים שקיבלו לא הייתה לא מספקת. וצר... גוגל מאוד יקר, אנשים כן, לא מבינים גוגל כמה יקר, זה יקר. גוג וגם מאוד קשה לעשות שם אמרות, אתה צריך כאילו לסנן שם את, את האנשים הלא רלוונטיים, יש שם הרבה עבודה, אבל זה משהו אחר. אבל מה שהצענו ללקוח הזה ספציפית, הוא רצה לקבל עוד, עוד בעצם פניות הרבה יותר, בכמות הרבה יותר גבוהה. הוא לא רצה ללכת על פייסבוק-אינסטגרם, הוא אמר, מה, מה לניהול מבנים ולפייסבוק-אינסטגרם? זה, זה משהו שהרבה אנשים לא מבינים. חברים, אתם יודעים, אני אגלה לכם סוד, זה, זה לקח לי הרבה שנים לגלות, אבל בפייסבוק ובאינסטגרם יש אנשים. והאנשים האלה הם הרבה פעמים בעלי עסקים, <gurg bağ> הם אותם אנשים שאתם רוצים להגיע אליהם. החוכמה זה לקחת מקצוען שידע לטרגט לך תרגותים הזויים. עוד מעט נדבר <g scholarship> <découvrir salád> על תרגותים הזויים, מה אפשר לעשות. <reconsider> <g <g <g> אז מה, תספר לי רגע על החברה הזאת, מה עשיתם איתם? או, זה הדבר הכי הכי מעניין. מה שעשינו, בהתחלה ניסינו ללכת בגישה שהלקוח רצה, זה לא עבד, דרך אגב, כי הוא ממש נלחם איתנו על זה. זה טיפ חשוב? Uh, בבקשה, בואו למקצוען, זה כמו להגיע למוסך עם תקלה ברכב ולהגיד לו מה להחליף. מה, אתם מוסכניקים? כאילו, מה אתם מכוונים? תגידו, תשמע, אחי, יש לי תקציב של 2500, do your best, תעשה הכי טוב שאתה יכול, אני איתך. בדיוק. אוקיי. Okay. אז הוא קצת היה איתנו, בדרך כלל הוא לא כל טוב, אבל במקרה הזה של פייסבוק אינסטרם, הוא קרא לו טיפה אנטי, אז הוא, הוא לא רצה שנעשה. הלכנו בגישה שלו, שבועיים, שלוש, הוא לא קיבל מן הסתם מה שהוא רצה, זה היה לאחריותו, אמרנו, אם כאילו, א' כל ביקשנו ממנו, שהשלחנו את כל החומרים שלו שיש לו על העסק שלו, והוא שלח לנו משהו אחד שתפס לנו את העין, עשו עליו כתבה באנשי העיר, של תל אביב. אוקיי. Okay. והוא שלח תמונה שוב פעם, מפוקסלת כביכול, הוא אמר, זה מה שיש לי, לא, אין לי את העיתון, יש לי רק את התמונה. אמר, תקשיב, תביא לנו את זה, אנחנו נעשה לכם איזה קריאיטיב. ועשינו כותרת, למה אנשי, אנשים, דיירים שגרים בתל אביב רמת גן, חייבים להכיר את האיש אסף פרי והחברה שלו. עכשיו כל מי שגר בתריוגיה בתי רמת גן, רואה כתבה על אנשי העיר, שנראה ממש ממש אותנטי, בן פשוט, ישר יוצר חיבור בינך לבינו. מדהים. וסיפרנו את הסיפור שלו, של איך הוא הקים את החברה הזו, ומה בכלל היה הוויז'ן שלו, והבין אישי. איזה אישים. הברקה? חבל על הזמן. זה, זה עד היום, הקמפיין הזה, דרך אגב, ניסינו לעשות בו מלא שינויים ושפצורים. תאמר, כל פעם שעשינו שפצור אם זה, זה... עובד, אל תיגע. לא לגעת. פשוט לרוץ. כן, פשוט לרוץ. וזה מדהים, כי לקחת דווקא עסק שהוא הכי לא סקסי אינסטגרמי, הכי לא פייסבוקי, ואתה אומר דווקא זה, ולהביא, והקהל לקוחות שלו זה בכלל בטח ועדי בתים, זה ועדי בתים? נכון. מדהים, וזה מביא לו עבודה. אחרת הורים סתם היה מפסיק. זה מביא לו עבודה בכמויות גבוהות, יואו, והתקציבים של 13-14 שקל בחודש. וואו. כן, תקציבים שהם יחסית כאילו לעסקאות לא משנה, תראה, הכל ע תן כן. לי דוגמה, דרך אגב, זה נדיר, בדרך כלל חברות דיגיטל כל שלושה חודשים מחליפים. אז, כן, אז, אנחנו שומעים את זה הרבה. הרבה בסוף. זמן, תראה, זה בסוף מותנה בהרבה מאוד דברים, אבל איך אומרים, לא נחמיא לכם בשידור חי, זה mm. מי שירצה כבר יוכל להתנסות באופן אישי, אבל כן. אני רוצה לדבר איתך על תרגותים הזויים. תן לי דוגמה, או אנשים או. לא יודעים כמה אפשר לטרגט בפייסבוק, אתה יודע, אני דרך אגב רואה טעויות של חברות דיגיטל, ראיתי לא מזמן מישהו שאומר, תשמע, הלידים שלי ממש לא איכותיים. וזה עסק מקומי בראשון לציון, והתירגות שהבעל עסק, וזה, הלקוחות יכולים לבוא רק מהסביבה שלו, והקמפיינר שלו עשה לו תירגות של 6.2 מיליון אזרחים במדינה. אמרתי למה, זה יום. כאילו, את מי תירגעת? את כל המדינה? כאילו אמרת, כל מי שגבר אוף. או אישה מעל גיל מתאים? ברור שהלידים שלך לא טובים. וואו. תן לי דוגמה כמה מדויק אפשר להיות בתירגותים. אני אלך איתך הדבר הכי סקסי, yeah. שאנשים... יהיו עכשיו בהלם, אם מי שמכיר, מי, ש... מי, מי שלא מכיר. יש פיצ'ר שנקרא קהל דומה, שזה הרבה אנשים מכירים, אבל מה שהרבה אנשים לא יודעים, זה הרבה אנשים, הרבה לקוחות שאנחנו נכנסים, אנחנו, הדבר, שאלה הראשונה, האם יש לך מאגר לקוחות? רוב האנשים יש להם. ואם אין להם, יש להם הכל בטלפון, כי יש אנשים שלא מסודרים, אז מוצאים מהטלפון 100, 200, 300 איש. מהלקוחות, גם אם יש דרך אגב 30-40, זה עדיין עובד, קצת פחות טוב, אבל זה עדיין מקצר תהליכים. מה שאתה יכול לעשות, זה לקחת את הקובץ הזה, mm -hmm. לטעון אותו לתוך פייסבוק-אינסטגרם, ולהגיד לפייסבוק ואינסטגרם... תמצא לי אנשים תמצא דומים. תמצא לי אנשים בדיוק כאלה, תרכיב לי זהות מושלמת, כי זה הלקוחות שאני אוהב, וזה מה שאני רוצה לעבוד איתם. תבנה לי זהות כזאת, ואני רוצה בדיוק כאלה רק חדשים. מדהים. מקצר תהליכים ברמות מטורפות. זה בעצם, אתה לוקח את כן. יש מינימום מסוים של כמות שאני צריך של אנשים כאלה? אני, אני אגיד לך משהו, זה מה, מניסיון, כן, נטו מניסיון. פעם אחת, אה, עד היום, יצאנו לעבוד, לקוח שאמר שממש כאילו, לא על הרבה בכלל, ממש בתחילת דרכו הבאנו לנו 20. וזה עבד עם 20. וואו, מטורף. זה עבד עם 20. אני יכול להגיד, כן, באותה נשימה, שמתי שמביאים 70 ומעלה, 78 ומעלה. שמת הרבה. לב, נגיד, אה, האם יש השפעה? מעניין אותי אם בתור קמפיינר, אתם כחברת קמפיינים גדולה, יש לכם חשיפה להמון מידע. Mm -hmm. האם יש השפעה, הצטרף אלינו לשידור תומר לוי, ותומר לוי מעלה המון המון תוכן לא ממומן, תוכן אורגני. מהמם. Mm -hmm. האם עמוד שמעלה הרבה תוכן אורגני יזכה לתוצאות יותר טובות בממומן מעמוד שלא מעלה בכלל? מהניסיון שלנו לא. מה שאנחנו כן שמענו בהרבה בתחום, שאנשים שמעלים תוכן אורגני, בדרך כלל, ועושים ממומן, ברגע שפייסבוק רואה שאתה מתחיל לעשות ממומן, הוא טיפה מפיל את החשיפה האורגנית. זה מה ששמענו. ברגע שפייסבוק רואה שאתה עושה ממומן, הוא מפיל את החשיפה הוא האורגנית? הוא מוריד את החשיפה האורגנית, זה מה ששמענו מהרבה אנשים שהיה להם. אז אני יכול להגיד לך אצלי, ש... זה טוב. שמוע דרך אגב, אין לי משהו מוכח אנחנו... על הדבר הזה. אני יכול להגיד לך שכנראה פייסבוק התחיל לאהוב מאוד תכנים, וכנראה הוא שינה משהו באלגוריתם. אני חווה עלייה לא, אני לא עושה בכלל. מעולה. רק אורגני. זה יפה. רק אורגני. יפה מאוד. ואני יכול להגיד לך, אני תוך כדי השידור ככה אפילו אכנס, כי זה תמיד מעניין אותי, אני רק צריך להיזהר לא לאפס את השידור. אתה יודע, תוך שנייה הייתי עושה רפרש על העמוד של השידור עצמו. ובאמת אנשים כן משקיעים באורגני, אני לא עושה ממומן אה, קידום לידים וכאלה, יכול להיות פתאום... אה, אני כן עשיתי ממומן של גיוס עובדים, אבל בקטנה, אתה יודע... כן. זה לא, זה לא מה שמשפיע. לא, ממש לא. ונכון לעכשיו, בואו נראה, נתוני שימוש, הנה זה עומד להיטען, וואו, אנחנו מגרדים את ה-400 אלף חשיפות באורגני, אנחנו על 396 אלף, 535, 113 אלף מעורבויות ו-1,166... לייקים מטורף. חדשים בחודש האחרון. זה מטורף. אז זה המצב עכשיו. כן, אני... אני בעד תמיד לעשות תוכן, ואני חושב שתוכן איכותי תמיד חשוב לכולם, אבל ממומן למי שעדיין צריך תנועה. תראה, זה לא חוכמה. בואו בוא נסבר רגע את האוזן. אני עסק של 20 שנה, בדיוק, מעלה המון תכנים, מייצר פודקאסטים, מייצר סרטונים. בעודנו מדברים, השיעור היומי, אתה רואה, במסך השני נשלח לכל הלקוחות. אנחנו מייצרים הרבה תוכן. גם תומר דרך אגב מייצר המון המון תוכן, אבל אם חסר לכם, אין דבר יותר טוב מלקנות. למה לא לקנות תנועה בעצם? זהו, זה דרך אגב באמת, מה שחשוב להגיד, הרבה אנשים אומרים לנו, טוב, הכנסנו אתכם עכשיו לעסק שלנו, יאללה, אני מוסיק להעלות תכנים. אנחנו אומרים, אלף כל, תמשיכו, מה שאתם עושים מבחינתנו... מה שעשית, תמשיך. תמשיך, אין דבר כזה. דבר ראשון, תמשיך לעשות את הדברים האלה. הממומן, היופי פה, זה במקום שאתה תעשה פעולות אקטיביות, אתה יוצא מהמשבצת והכסף שלך ר זה הממומן. תן לי דוגמה לטעויות נפוצות שאנשים עושים בקידום ממומן. בקידום ממומן. כי יש הרבה שאומרים, אה, מה הבעיה, זה ממשק כזה פשוט, אני עושה לבד. תן לי דוגמה וואו, לטעויות. וואו. נתתי קודם טעות ראשונה של מישהו שטירגט 6.2 מיליון, כשהעסק שלו הוא עסק מקומי בראשון. הוא לא ידע, לדוגמה, שאתה יכול לשים פין, סיכה, לעשות גיאוגרפיה, לקוחות שלי ברדיוס של עשרה קילומטרים ממני, וזה מה שאני רוצה, הוא אומר לי, מה? לא ידעתי, והגדרנו <laughs> גם איזה סוג של לקוחות אנחנו רוצים. תרגטנו 60 אלף איש. על אותו תקציב, 60 אלף מול 6 מיליון, מן הסתם <אח> התוצאות יהיו בהתאם. הרבה יותר טובות. איזה עוד טעויות אנשים עושים? וואו, קודם כל, אנשים לא משתמשים בקהלים דומים. מלא אנשים, או רק קהלים חדשים. שתיים, הם לא מתכננים. א', כשאתה נכנס לעשות קמפיין, אתה יודע שאתה צריך לעשות קודם כל קהלים חדשים. טיפ, כאילו, כן? לעשות פלואו נורא מסודר, מה זה מסודר מבחינתנו? אתם מקימים קהלים, כמה קהלים חדשים, לפחות 4-5 בינינו, לא משנה באיזה תקציבים, כדי להבין מאיפה בעצם מגיע הלידים, הקהל היותר איכותי. בדרך כלל גם דרך כלל להשתמש בקמפיינים טיפה, טיפה יותר לייט, שהמטרה שלהם לאסוף דאטה ומידע, צפייה בסרטונים, מעורבות. זאת אומרת, לא ישר להתחיל למכור, למכור, לא, למכור. לא, ממש לא, זה יעבוד גרוע, וזה יהרוס את כל התוצאות. בשפה המקצועית זה נקרא לצבוע קהלים. אתה בדיוק. בעצם לאט לאט צובע קהלים. בדיוק. ואחר כך, הקמפיין... לקחתי בדיוק. לקחתי לך את הזה. לא, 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 לא תגיד. אחר כך בעצם המטרה זה לטרגט את הקהל שצפה בך ולהם להציע. אתה בעצם אפילו בונה. אפילו יותר מזה. מה? אתה, אתה לוקח את הקהלים החדשים, אתה מבין מי, מי, מי הקהל שעבד לך טוב, מכבד את הקהלים החדשים, עובד רק על לוקלייקים. מדהים. רק על לוקלייקים, ואחרי זה... אה, זאת אומרת, אתה לוקח, עושה... אתה אומר לא רק לעשות ריטרגטינג, לא רק שיווק חוזר לאותו קהל שצבעת אותו, אתה אומר, בוא נראה מי הקהל שאהב, בדיוק. מוציא רק את מי שאהב, ואז עושה לוק לוקלייק, ואז מקדם לחדשים, אבל שהם אותו דבר. בול. בואנה גאוני, ואז איזה יופי, <laughs> פגז. אחלה, תשמעו, אתם לומדים פה אסטרטגיות מדה שבגלל זה אני אוהב להביא אנשים כמו שקד, שהם באים מהשטח, שהם עובדים כל היום, לא אנשים שמלמדים את זה בקורסים. אתה יודע, אני... אני יודע שיש אנשים שהולכים ללמוד במכללות, וזה אחלה. הבעיה עם רוב המכללות, שהמרצה הוא לא תמיד בעצמו קמפיינר ועובד, או. וגם כשהוא מתחיל את כש... ה... ביום שנרשמת לקורס, החומר כבר לא רלוונטי, כי זה כל הזמן מתעדכן. אתה יודע, אנחנו פעם היינו מעבירים סדנאות על פייסבוק ואינסטגרם, ואם זה היה במצגת, אתה אשכרה <laughs> בא להראות שקף, ו זה קורה כל כך נפוץ, אתה כאילו בא להראות ללקוח משהו, אתה אומר, איפה הכפתור? כאילו, עד אתמול זה היה. הם כאילו לא מתייעצים איתך על שינויים. היה לנו את זה בוובינר, בגוגל. תשמע, פתאום נראה שאתה בואנר עם כפתור ובאמצע ארציים. תשמע, זה קרה לי בכנס בחו"ל, אני כאילו עומד מול אנשים, ואומרים לי, לא מוצאים, לא מוצאים, ואני פותח את זה על המסר, ואני אומר, בואו אני אראה לכם, ואני פותח, אני אומר, מה, איפה זה? עכשיו, אתה יודע, אני כנס מול 400 איש בארצות הברית <עזק> אז כן, צריך להיזהר בדברים האלה, כי זה כל הזמן משתנה. <עזק> יש איזה טרנד חדש, איזה משהו חדש, רגע שואל אותנו פה קובי, האם <עזק> מה שאנחנו עושים כרגע מוקלט, התשובה היא כן, זה עולה בעמוד של סקסס ייעוץ עסקי, גם זה עולה בפודקאסט שלנו, ואתה תוכל למצוא את זה אחר כך, תוכל בסוף השידור להריץ הכל מההתחלה. מי שיש לו דרך אגב שאלות, בוא נזכור, חבר'ה, אנחנו בלייב, בסקסס על הבוקר אתם מרוויחים, כי אתם יכולים לשאול אותנו שאלות. אם קובי ירשום לנו מה הוא עושה, אנחנו אז בואו נדבר רגע על פיצ'רים חדשים שהוסיפו בזמן האחרון. מה אתה רואה שהוסיפו חדש ומעניין ועובד? אני יכול להגיד לכם, אני אדלך דווקא על משהו שהוא בעיה של הרבה אנשים ששמעתי אותה, ואני במשתף שלי נרשמנו הרבה על הדבר הזה, זה נקרא iOS 14.5. וואו, איזה קללה. זה קללה ענקית, ובגלל זה חייב לדבר עליה. דבר. יש פה אנשים שצריכים... חייב, חייב עזרה בדבר הזה, הרבה אנשים מבקשים את העזרה, אז נדבר על זה שנייה. מה שמומלץ, קודם כל מי שלא יודע, אפל החליטו באיזשהו שלב, ממש לאחרונה, לתת בלוק לפייסבוק, מה זה בלוק לפייסבוק. כל מי שעכשיו רוצה לבוא ולהיכנס לתוך דף נחיתה, אפל פשוט לא נותנים לפייסבוק לצבוע את הבן אדם. יואו! כן. שזה בעיה רצינית, הרבה קמפיינרים אה, לא הצליחו, מה זה, היו צריכים לחש... להפוך עולם בשביל לבוא ולעשות תוצאות ולחשוב על דרכים עקיפות, איך כן לבוא ולגמור... בוא'נה, אפל זה, זה הילד הבריון בשכונה, כאילו, הוא כן, עושה הם, בעיות לכולם. יש ביניהם איזו מלחמה אה, פנימית ביניהם, בין אפל לפייסבוק. אז כן, אז הם עשו להם איזושהי אה, אה, בעיה מעניין רצינית. מעניין אותי לשמוע את הישיבה הזאת, שבה מישהו אומר, שומע, יש לי איזה רעיון מגניב איך לדפוק את פייסבוק. <laughs> בוא נעשה <laughs> להם שהם לא יוכלו יותר לצ עכשיו, איך פותרים את זה תכלס? יש נורא פשוט, תתקינו גוגל אנליטיקס. כי אני אגיד לכם מה הבעיה, תחשבו שעכשיו נכנס לכם, בה, הרבה אנשים, ניתן, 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 ניתן דוגמה של אתר e-commerce. הרבה אנשים נכנסים לאתר e-commerce, ועכשיו אתה הקמת קמפיין, אתה רוצה לעבוד ולבדוק כמה רכישות היו לך, ובאיזשהו שלב אתה נכנס, אתה רואה ששל רק ארבע מכירות, אתה בא לקבל את הקמפיין, קיבלת אותו, אבל אם היית מתקין גוגל אנליטיקס שנייה לפני, היית יכול לראות שהרבה מהגוגל הנדליטיסה יכול להגיד לך כמה מכירות הגיעו לך בפועל מאפל. מה שפייסבוק עכשיו מהריטרגט, כאילו כביכול מהצביעת קהלים, אתה לא יכול לדעת שהם באמת הגיעו לך. ואז יש מצב שאתה תכבה בטעות קמפיין שהוא, שהוא עבד לך. כי הרבה רכישות בעצם הגיעו מהאייפון, לא ידעת את זה לפני. מדהים. אז אתה טיפ, חייב להקים גילה. זה טיפ uh, מעולה. חייב. Uh, שואל פה יורם, אם אתה עובד עם uh, יועצי משכנתאות, אם תוכל לעזור גם לו. לא. Uh, כן, אנחנו עובדים עם יועצי משכנתאות. יועצי משכנתאות, אחד הדברים שדווקא אנחנו דוגשים. תחום דוקרים. שהלידים מאוד יקרים, כן, דרך אגב. כן, לידים מאוד מאוד יקרים. אצלנו אישית זה בין... Uh, עבדנו כמה יועצי משכנתאות, בין 80 ל-150. זה יקר. יקר, uh, לא יקר שיש... אבל השאלה בסוף, אתה יודע, אפשר להביא ליד ובואו, שוב אנחנו ניגרים לשיחה הזאת של האם הליד זול או לא, בואו, בסוף זה יחס המרה. אם שקד מקבל ליד ב-150 שקל וסוגר אחד משניים, זה זול, כי הוא יכול לקבל עשרה בדיוק. לידים ב-80, וזה יעלה לו בסוף 800 במקום 300. בדיוק. אז צריך לדעת איזה לידים להביא. או, חשוב היועצה משכנתאות, אם הוא כבר העלה את זה, להשקיע ספציפית פה במשפחת שיווקים, מה הכוונה? לבנות דף... שהוא עם מלא מלא תוכן, ולחשוב טוב טוב, האסטרטגיה שם, זה כל כך משנה בין לזרוק אפילו 4,000 שקל, לא לקבל כלום, באמת, לא לקבל שום דבר, לבין להוציא 500, 700, 800 שקל וכן לסגור עסקה. כי העסקאות שלהם זה 5-6,000 שקל, נכון? נכון. ממש פלוס מינוס. אז זה ממש ממש שווה ומשתלם, אבל צריך ממש להשקיע בתוכן, שישקיע בדף נחיתה חזק. שתיים, בקהלים, בתרגוס, שיקח טיפה זמן, כי מה שעובד ליועץ משכנתאות אחד, מניסיון, לאו דווקא יעבוד לשני, אבל צריך איזה חודש להבין באמת מה תופס. מדהים. טוב, שקד, היה ממש כיף, אנחנו תמיד דואגים שהתוכניות שלנו יהיו כזה סביב החצי שעה אחרת, אנשים זה חופר להם. אז אנחנו מאוד נהנינו, אני רואה שאנשים פשוט לא עוזבים את השידור. אם מישהו רוצה ליצור איתך קשר, איך אפשר ליצור איתך קשר? א', כל אנחנו נקראים brain digital marketing, אפשר לחפש אותנו בפייסבוק, שתיים, יש לנו את המספר טלפון שלנו, 054 אתם יכולים לשלוח הודעה בוואטסאפ, להתקשר. כל דבר, אנחנו נשמח לקרוא אתכם פגישה, לייעץ לכם לעזור מה שצריך. יפה, כל הכבוד. אם מישהו יתקשר עם שאלה והוא יגיד שהוא הגיע מסקסס, אתה תענה לו. יענה לו לפני כולם. יענה, סגור. <laughs> חברים, אז כל מי שיש לו שאלות יכול לפנות לשקד, והוא ישמח לעזור. שמחתי מאוד ל...